אוקיי, שלום, שמי איליה. אני רוצה להסביר לכם היום על נושא של סינכרוניזציה במערכות תקשורת, שזה נושא מאוד עקרוני, שלוקח הרבה מכוח חישוב של מערכות תקשורת פרקטיות. מה שאנחנו נעשה בהרצאה הזאת, אנחנו נציג מספר גישות לפתרון הבעיות שקשורות לסינכרוניזציה, וגם כמובן קודם נציג את הבעיות עצמן. עכשיו, האלגוריתם שאני מציג פה הם לא אופטימליים לרוב, אבל הם נותנים איזשהו רקע לאיך בעצם זה כן מתבצע במערכות תקשורת אמיתיות. אוקיי, אז בואו נתחיל מהנושאים שנדבר עליהם. אז נושא ראשון זה נושא של sampling time synchronization, אחרי זה אנחנו נדבר על frame time synchronization, אחרי זה frequency offset correction, אחר כך נדבר על איזו שיטה פרקטית שהיא משלבת את 1, את 2 ו-3 ביחד. אחר כך אנחנו נדבר על נושא של training sequence, כי השיטות האלה הן מבוססות על training sequence, ופה נדבר על אחד מהשיטות לבנות אותן. ובחלק האחרון אני אציג לכם, אנסה להסביר לכם על קוד MATLAB שתעבדו איתו במעבדה. אוקיי, אז בואו נתחיל מנושא ראשון, נושא של symbol timing recovery. אז בואו נתבונן במערכת single carrier תיאורטית שממשת עם הפילטר אנלוגי, ככה היו מממשים את זה פעם. עכשיו פה מגיע לנו עוד רציף באנטנה, הוא עובר דרך פילטר שהוא פילטר אנלוגי של עם קבלים ונגדים, כלומר מה שיוצא לנו זה עדיין עוד רציף. עכשיו אנחנו צריכים לדגום אותו, אז דוגמים אותו באיזשהו קצב T, ופה אנחנו אומרים לקבל כבר סימבולים שזה נגיד זה מערכת שהיא מעבירה סיגנל real, לא IQ, אז זה רק יכול להיות BPSK בעצם. אוקיי? עכשיו השאלה רק מתי דוגמים. אני קצת בהמשך אסביר את זה למה בדיוק הכוונה, אבל מתי בעצם אנחנו צריכים להפעיל את המפסק, באיזה פאזה? זה הבעיה של timing recovery. Sampling timing synchronization. עכשיו במימוש ספרתי קיימת בעיה דומה. מה יש לנו כאן? יש לנו אנטנה, יש לנו עוד רציף, אחר כך עושים לו דגימה בקצב, ובדרך כלל באיזשהו אוברסמפלינג L, ופה כבר אותו בדיד, אחר כך מעבירים אותו דרך פילטר שהוא ספרתי, והוא עובד עדיין בקצב של T חלקי L, ואז מה שעושים לו, עושים לו דאון סמפלינג, מורידים את הקצב. לאיזה קצב? לקצב T. ופה אנחנו מקבלים שוב סימבולים. כן, עכשיו שאלה, שוב אותה שאלה, אם יש לנו כמה פאזות, אז איזה מתוך הפאזות האלה לבחור? עוד מעט יהיה ציור שאני אתאר את זה. עכשיו, כמו שאני רוצה להתייחס, מה ששמעתם במעבדות הקודמות, יש את הנושא של frame synchronization, שגם עליו ניכנס בהמשך ההרצאה, שהוא אמור לגלות לנו איפה הפריים מתחיל. עכשיו הבעיה שהפריים synchronization הוא בדרך כלל לא נותן לנו דיוק של סמפל בודד, ולכן אנחנו צריכים לטפל בבעיה הזאת בידי אלגוריתמים נוספים. אז זה בעצם מה שאמרתי, הבעיה הראשונה זה שפריים synchronization לא נותן לנו את הפתרון ברמה של סמפל בודד. עוד נושא שגם כן דורש טיפול, בואו נניח שהפריים סינכרוניזיישן עוד כדי כך מדויק שהוא יכול להגיד אוקיי, בדגימה הזאת מתחיל הפריים, יש לנו סינכרון מצוין על התחלה. עכשיו, מה קורה הלאה? המערכת ממשיכה לעבוד ויכול להיות שהפאקט הוא יחסית ארוך של כמה מילי שניות, כן? אז יכול להיות שהשעון של המערכת יברח קצת. אם הוא יברח קצת אז אנחנו, יכול להיות שאנחנו כבר לא נדגום בנקודה אופטימלית, ולכן אנחנו צריכים כל הזמן לדגום בנקודה נכונה, ובשביל זה אנחנו צריכים להפעיל את האלגוריתם של time synchronization, time recovery.
זה הנושא שעכשיו דיברתי. עכשיו, איך פותרים את זה? ובכלל, עד כמה אנחנו רגישים לזה? אז ב-FDM, ב-FDM, יש את הסייקל פרפיק שדיברנו עליו, והוא מאפשר לנו לסטות קצת בקביעה של איפה החלון של FFT מתחיל. כלומר, כל עוד אנחנו קובעים את התחלה של חלון FFT בתוך ה-Cycle Prefix, זה בסדר. כלומר, אנחנו לא צריכים לדייק ברמה של דגימה בודדת. עכשיו, בסינגל קרייר, דווקא הבעיה הזאת היא קריטית מאוד, ועוד מעט יש ציור שהוא מסביר את זה, ושם אנחנו חייבים להפעיל את האלגוריתם הזה. למרות שגם ב-FDM אנחנו כן, גם כן צריכים להפעיל את זה. אלגוריתמים דומים, אבל פחות, זה פחות קריטי, כלומר, העקיבה יכולה להיות לא פר סימבול, לפעם ב- להפעיל אלגוריתם שיסנכרן זמנים. אז בואו נתמקד דווקא בסינגל קרייר. אז כמו שאתם יודעים, בסינגל קרייר מה שאנחנו דוגמים זה המוצאה של מש פילטר, ובמימוש דיגיטלי זה מתבצע על ידי דאונסל. אז עכשיו שאלה, מתי לדגום? אז בואו נסתכל על המוצאה של מש פילטר. בדוגמה יש לנו איזשהו גל כזה, בואו ניקח שנייה צבע אחר. כחול. יופי, אז זה הגל שמתאר את המוצא של מאצ'ד פילד. כן? עכשיו, הסימבולים עצמם, בואו נראה שאין לנו פה רעש, ואם אנחנו נדגום בדיוק בסימבולים בנקודות הנכונות, אנחנו נקבל את הסימבולים ששידרנו. אני נניח שזה BPSK, זה יהיה 1, זה יהיה מינוס 1, בצורה די מושלמת. עכשיו, מה קורה אם אני לא דוגם במקום הנכון? אז מה שאפשר לעשות זה, שנייה, זה ככה. אז אם אני לא דוגם במקום הנכון, אז אני יוצר ISI. למה ISI? כי הדגימה בנקודה הזאת היא לא מושפעת מהסימבול הזה, היא גם מושפעת מהסימבול הזה וגם מושפעת מהסימבול השכן הזה. לכן אנחנו יוצרים תופעה של ISI, Inter-Symbol Interference. אז זה בעצם התמונה הזאת, היא מציגה את הסימבולים שאנחנו מקבלים, אם אנחנו דוגמים לפי הדגימות הנכונות, ואם אנחנו דוגמים לא לפי הדגימות הנכונות. אז איך אפשר לתעל את הדבר הזה בצורה מתמטית, על ידי מודל מתמטי? אז ככה, עוד נקלט בסינגל קרייר במימוש רציף, ואני כאן מניח שהרוץ הוא פלט, ניתן על ידי ביטוי הזה, שזה YT שווה לסכום של XM'ים, XM'ים זה הסימבולים שאני משדר, איזשהו קוואם או BPSK, כפול שייפינג פולס, ורש. רש, יופי. עכשיו מה אני רואה פה? יש פה עוד איזושהי תוספת שבדרך כלל לא הייתה לנו, זה הטאו הזה, וטאו זה בעצם הסטייה שהתווספה כתוצאה ממעבר, בוא נגיד, כתוצאה ממעבר של עוד בערוץ. עכשיו, טאו הזה, בעצם האופסט שהוא לא ידוע, אפשר להסתכל עליו בצורה הבאה. טאו זה יכול להיות, הוא כאילו שווה זה T, N, פלוס tau D. עכשיו בואו נראה מה זה כל דבר. T, N זה סטייה במספר N של סימבול. כן? מה שזה אומר, אני חושב שזה סימבול M-י, ובפועל זה סימבול M פלוס N. והבעיה הזאת, כלומר שאני לא מסונכן לפי אינדקסים, זה בעיה שמטופלת על ידי frame synchronization, וכאן אנחנו נניח ש-N הוא שווה ל-0. עכשיו, העניין של tau, ש-tau נמצא בתחום בין 0 ל-t, כלומר הוא משהו שהוא בין, בדיוק הזמן הזה בין הדגימות של סימבולים, tau צריך להיות משהו בתחום הזה,
זה הזמן T. הוא צריך להיות מטופל לידי time synchronization. אוקיי. עכשיו מה אנחנו עושים במקלט? במקלט שלב ראשון מפעילים receiver, כן? במקלט אנחנו מפעילים mesh filter, זה ה-mesh filter, זה סיגנל מוקלט, איך מפעילים על ידי קונבולוציה. הפעלנו, זה פועל כמובן על מתמטית לפעמים, זה בעצם קונבולוציה בין מה ששודר, בין shape impulse של הטרנסמיטר ל-mesh filter. עכשיו, הקונבולוציה בין g, tx, t ל-g, rx, t. אני אסמן אותה כ-gt. זה מה שבעצם רשום כאן. אוקיי? אז מה שאני מקבל כתוצאה מהקונבולוציה הזאת, אני מקבל את ה-g, זה הקונבולוציה בין שניהם, בנקודות t מינוס t קטן מינוס t גדול m מינוס t tau. אני רוצה להזכיר לכם של-g הזה, אנחנו בונים אותו ככה שיש לו תכונה מאוד נחמדה, שאם אנחנו דוגמים אותו בנקודות של mt, אנחנו אמורים לראות דלתא. מה שזה אומר, נחזור לציור הזה, אם אנחנו דוגמים אותו כאן, אז אנחנו אמורים לראות דלתא, כאילו בדיוק את הסימבול ששודר. אם דוגמים אותו במקום אחר, אז מקבלים ה-SI. עכשיו בואו נתאר את האות הזה, Z, כן? אות Z אנחנו נתאר על ידי, נדגום אותו בקצב T, בקצב של סימבולים. אז ZN, זה הסימבולים הנקלטים למעשה, זה בית מריקס סימבולס. כן? זה שווה סכום של XM כפול G M מינוס MT פלוס טאו פלוס רעש דגום רעש רעש דגום. עכשיו שוב, אז אם תציב פה דלתא, מתי דלתא פה יכולה להתקבל? כשטאו הזה שווה ל-0, אז אנחנו נקבל שבדיוק ZN שווה ל-XN. זה לא קורה עכשיו, אז מה שקורה אבל ש-ZN הוא שווה ל-XN רצוי כפול איזשהו סקיילינג קטן, נכון? ופלוס תוספת של כל ה-SI הזה, כל הסימבולים האחרים שמשפיעים עליו, כן? אז ותוספת של רעש כמובן. אז מה שהמטרה שלנו באלגוריתם של timing synchronization זה לשרך את ה-TD, את ה-OD, ואחר כך להזיז את הנקודות דגימה במינוס ה-OD, וכך אנחנו נדגום בדיוק איפה שצריך. עכשיו אחד, אם תסתכלו על הביטוי הזה, הביטוי הזה, האחרון אני מדבר, אפשר לראות שזה דומה לתופעה שהערוץ עושה לנו. אנחנו רואים שאנחנו במקום לקלוט את הסימבול ה-NI, אנחנו קולטים אותו, אבל גם את הסימבולים האחרים שהם מושפעים כאילו מהערוץ. והערוץ הזה נובע רק מעובדה שאנחנו לא דוגמים בנקודה הנכונה. עכשיו אם זה אפשר להסתכל, אם נסתכל על זה כערוץ, אז אפשר לטפל בזה על ידי אקוולייזר. אבל הבעיה שה-mesh filter אנחנו תכננו בשביל למקסם SNR בנקודות הדגימה. ומתי זה קורה? זה רק קורה בזמן שאנחנו דוגמים את המוצא של mesh filter בזמן הנכון, ואם לא, אז הסנר נפגע. לכן חייבים לדאוג ל-time synchronization. אוקיי, אז בואו נראה אחד השיטות להתמודד עם זה. נסמן את זה. time synchronization by maximum energy criterion. אז נגדיר פונקציית מחיר J, כן, J של טאו. אנחנו נסתכל פה על הסיגנל במישור רציף דווקא ונסתכל על האנרגיה שלו. בהזזה של הסיגנל הזה
בטאו, ואנחנו מסתכלים על סיגנל רציף אבל בנקודות שהן כפולות של T. כלומר זה המוצא של מייץ' פילטר, כן? אז אני מסתכל, ובוא נניח שנייה, זה אפס, זה טאו. אז אני אסתכל על נקודות הבאות, אסתכל על נקודה הזאת, לוקח T מפה, רשל T, מגיע לנקודה T פלוס טאו, מסתכל על נקודה פה, רק עכשיו הפרש של T, מסתכל על נקודה 2T פלוס טאו, נגיד כאן, כן? טוב, על הנקודות האלה אני עושה תוחלת למעשה, על אנרגיה שלי, זה מה שרשום פה, התוחלת על הנקודות האלה. אז אני מציב את הביטויים שיש לי עבור ZT, שזה שוב סכום של XM כפול הפילטר הכללי שהוא גם מכיל את האימפולס רספונס של טרנסמיטר וגם של רסיבר, זה G. כן, זה G הזה. כפול פלוס רעש כפול הצמוד של האותות. זה אותו המקורי וזה הצמוד. יפה, עכשיו אני מכפיל אחד בשני. עכשיו מה אני יודע? אני יודע שמה שרשום פה, שאיקסים בזמנים שונים הם חסרי קורלציה, כי אני שולח סימבולים חסרי קורלציה. אז זה הנחה הראשונה. הנחה שנייה, והנחה שנייה שהרעש הוא חסר קורלציה לאות. אז אם ככה, מה שאני נשאר ממנו, איתו, אחרי אחרי הפעולה הזאת, אחרי הכפלה וחישוב תוחלת, אני אשאר פה עם תוחלת של סימבול אמי בריבוע, כאילו איך מוחלט בריבוע, שזה בעצם האספקט שלו, יכול לסמן את זה בסיגמה X בריבוע, פלוס, אני מזכיר לכם, הפונקציה הזאת, ה-G, היא בדרך כלל פונקציה ממשית, לכן אני יכול לקחת אותה פשוט בריבוע, פלוס רעש. Okay. עכשיו בואו נראה מתי הביטוי הזה, איך אני יכול לחסום את הביטוי הזה. אז אני יכול לחסום את הביטוי הזה כאשר ה-G ייתן לי בדיוק את הדלטה, כלומר שהוא יהפוך להיות אחד. ומתי זה קורה? זה קורה רק ברגע ש... טאו שאיתו אני, שהוא הפרמטר של הפונקציה, שווה לטאו D שזה הדיליי של, של הערוץ פה נגיד. אז בעצם אם אני ממקסם, מה המסקנה מזה? אם אני ממקסם את ה-G טאו, אני שולח אותו למקסימום, זה גורר אוטומטי ש, שאני גם מגיע למצב של סינכרון. יש סינכרון. יפה. עכשיו, שימו לב שכל הפיתוח הקודם היה התבצע בזמן רציף, אבל לא קשור בזמן הרציף, אבל עניין שהיום אנחנו עובדים לרוב במערכות ספרתיות, כן? אז אותו אות אנחנו צריכים להציג בצורה דגומה, וזה ייתן לנו גם פתרון די פשוט למקסימיזציה. אז פה מה אני אומר? בוא נניח שאנחנו דוגמים את האות שלנו במוצאה של מייץ' פילטר עם איזשהו אובר סמפלינג אלי. זה מה שקורה, זה אני חוזר לתמונה הזאת. הנה, זה התמונה. אז מה שאני... זה הגל הרציף, אבל אין לי תאות באמת. בייצוג ספרתי יש לי את הדגימות בין הסימבולים שלי, שזה בדיוק אוברסמפלינג. נגיד אם זה אוברסמפלינג של 8, אז בין הסימבולים שלי יופיע עוד 8 נקודות שמייצגו את הגל הרציף הזה. אז אורך חזרה. אוקיי,
אז אני אדגום את האות בקצב T חלקי L, כאשר T זה זמן סימבולים, סימבול רייט. כלומר אני דוגם באובר סמפלינג, ועכשיו אני מסתכל, על פונקציה הזאת J, שהיא JK. אז ככה, ה-JK במצב הזה יהיה שווה, במקום ZMT אני יכול לרשום את זה L כפול T סימבול, T סמפל, נציין את זה סמפל, וזה גם כאן סמפל, וגם זה סמפל, אוקיי? זה אותו דבר. עכשיו את הטאו, אני לא יכול עכשיו לדמות כל טאו, אני יכול רק לדמות טאו K, טאו D שהם כאלה. שם K כפול T sample. ו-K הוא כזה, יכול להיות בין 0 ל-L מינוס 1, כלומר, אני יכול להסתכל רק על הנקודות בודדות שנכנסות בין הסימבולים שלי. ויש בדיוק, אפשר להגיד, L נקודות כאלה, סך הכל L. כמספר האובר סמפל. אוקיי, הצבתי את זה. עכשיו אני יכול לרשום את זה כבר בצורה בדידה, עם אינדקס. אז פה יש לי, Z בצורה בדידה יהיה שווה ML פלוס K. ואני צריך לחשב על זה תוחלת. עכשיו תוחלת במערכות פרקטיות, אני לא יודע לחשב, אבל מיצוע לאנרגיה אני כן יכול לחשב. כלומר, מה שאני אעשה, אני אסתכל על מספר, על M סימבולים, שם, בוא נגיד M זה מספר גדול, זה מספר סימבולים, אסתכל עליהם ומחשב את האנרגיה של ה... של הדגימות עבור M סימבולים האלה. באיזה מקומות? מקומות שמוגדרים לפי K. אז יש לי, ה-K הזה הוא יכול לקבל אחד מתוך אלה ערכים, ואז למעשה ה-JK, כל ה-JK, הוא יהיה פונקציה בעלת אל ערכים. עכשיו ה-K אופטימלי, ה-K אופטימלי הוא יהיה לבחור את ה-K כזה שנותן, מביא את ה-JK למקסימום. אבל בעצם זה די פתרון brute force. אני לוקח את כל האופציות, מסתכל, מחשב את הפונקציית מחיר ובוחר את ה... אז אני אסביר ברמת סכמת בלוקים איך לבנות את המערכת הזאת. אז יש לנו כאן A2D שעובד בקצב T חלקי L, כלומר אובר סמפלינג של L. אחר כך יש לנו match filter שעובד באובר סמפלינג של גם כן של L, כלומר מוציא לנו על כל סימבול, הוא מוציא לנו L דגימות. עכשיו מה שיש לנו, אנחנו לוקחים את הדגימות האלה ולפי הסדר שלהם מכניסים אותם לאיזשהו אקומולטור שהוא הוגה לנו את הספק שלהם. הכוונה הספק, אני מנסה לתאר את זה, יש לנו match filter על כל סימבול, הוא מוציא לנו כמה דגימות. 8, דוגמה. עכשיו אני לוקח כל אחד מהדגימות האלה. לוקח ערך מוחלט בריבוע. כל אחד מהם, ערך מוחלט בריבוע. ואוגר אותם בזיכרון. פלוס, פה יש לנו איזשהו גר, פה זה ממור. אוקיי, כבר כל אחד מהדגימות האלה אני בעצם
מחשב את ההספק המצטבר שלו. זה, לזה אני קורא power accumulator. עכשיו, יש לי כי יציאות כאלה, מ-0 עד L-1. עכשיו מה שאני עושה, אני לוקח את המקסימום, choose max. והמקסימום הזה זה בעצם כי אופטימלי. עכשיו, המקי אופטימלי הזה, מה אני עושה? אני מכניס אותו לאיזשהו דילי שמעכב לי את הסיגנל בקי הזה, ואז עושה דאון סמפלינג רגיל, ואז אני מקבל בדיוק את הנקודות האלה. כן, ברור שלמערכת הזאת לוקח זמן ללמוד ולהתכנס. כלומר, לא שעל הסימבול הראשון אני אדע לזהות את המקום האופטימלי לדגום. זה מה שאמרתי, כלומר, זה מה שאתה ממש בצורה אדפטיבית. עכשיו, מה שיפה גם כן, בדרך כלל שממשים את זה בצורה אדפטיבית, גם פתאום שעון מתחיל לברוח, אז יש לי את הדרך לעקוב אחרי השינויים של של נקודת דגימה אופטימלית. לכן זה היופי של בנייה בצורה, של תכנון מערכת בצורה כזאת אדפטיבית. עכשיו, הנקודה פה שהשיטת מקסימיזציה הזאת היא גם לא אופטימלית. למה? כי אנחנו בצורה דברות פורס מחשבים את כל האפשרויות הנתונות, ואז בוחרים את האופציה הטובה ביותר. עכשיו, זה לא אופטימלי, אפשר כמובן לעשות מקסימיזציה על ידי נגזרת. אני לא אומר את זה פה, אבל בהכנה למעבדה יש לכם שאלה על זה. זה לא בעיה לשטח את הביטוי בזמן רציף, זה הביטוי הזה. לקחת, לגזור אותו. אפשר להניח שהוא ממשי כדי שלא תתקחו עם הצמוד, ולראות איך אנחנו מוציאים את הטאו אופטימלי שממקסם את הפונקציה הזאת. אוקיי, אז עד כאן זה הנושא הזה. אוקיי, בואו נמשיך. אז זה הנושא הבא שאני רוצה לדבר עליו, זה נושא של frame synchronization. אז ככה, הבעיה במקלט, כמו שאמרתי, שמקלט לא יודע מתי המשדר ישדר לו את הפאקט, ולמעשה הוא נאלץ להמתין את השידור. אפשר בעצם לתאר את המצב הזה על ידי מכונת מצבים הבאה. הוא רוב הזמן נמצא במצב של הזנה לערוץ, כן? בודק אם יש ערוץ באוויר, אם יש פאקט באוויר, חוזר לעצמו. זה מצב אחד. אחר כך הבדיקה הזאת, נניח שהיא נותנת תוצאה חיובית, כלומר הפאקט התגלה, אז מה שקורה, המשדר, המקלט עובר למצב של פאקט רסיבי. אז כל הפענוח של הפאקט, כולל דימפינג, כולל הפעלת דיקודינג וכו'. עכשיו, אחרי שהפאקט מסתיים, החזרה חוזר למצב של ההזנה לערוץ. אוקיי. אוקיי, אז בואו נסתכל גישות לפתרון הבעיה של frame synchronization. אז הגישה הכי פשוטה, בואו נסתכל להספק הנקלט. למה הכוונה? מה שמתואר בציור הזה. כן? אנחנו מסתכלים על הספק נקלט, כלומר לוקחים את האות, בכל רגע לוקחים את האבסולוט שלו ומעלים אותו בריבוע, ואז באיזשהו שלב אנחנו נשים לב שההספק של האות מתחיל לעלות, כמו שמתואר פה. ובואו נגיד שאנחנו קובעים סף מסוים, אז איפה שהספק חצה את הסף זה אומר שהפאקט התחיל. יפה. עכשיו, הבעיה שבגישה הזאת היא לא מדויקת. אז, ובתקשורת ספרתית צריכים לדעת את המיקום ההתחלתי של הפאקט בדיוק של כמה דגימות, והשיטה הזאת לא יכולה להבטיח את זה.
אז בואו ננסה להגדיר קודם כל את המודל המתמטי של הבעיה, ואז נראה איך באמת אפשר לפתור את זה בצורה פרקטית. והבעיה תהיה מתוארת בבייסבנד, בזמן בדיד, כלומר הסיגנל כבר עבר דגימה, ואנחנו נתמקד כרגע במערכת סיגנל קרר, למרות שאותו דבר אפשר לעשות גם ב-FDM, אז זה גישה בעצם דומה מאוד ב-FDM. אז בואו נסתכל, זה מערכת סיגנל קרר, מה יש לנו פה? יש תערף, יש אנלוג טו דיגיטל קונברטור, יש מאץ' פילטר, שזה כבר, זה סיגנל רציף, דגום, דגום, וכך הלאה בעצם. עכשיו פה באיזשהו שלב אנחנו עושים דאון סמפלינג וזה סימבולים. ועליהם אנחנו עושים החלטה. עכשיו בעיה שאפשר להסתכל עליה היא כזאת. בוא נניח שהנושא של טיימינג ריקאברי כבר פתרנו על ידי השיטה שהצגתי בפרק ראשון. כלומר אין לנו את הטאו הזה, אנחנו דוגמים בדיוק איפה שצריך, אבל הבעיה שאנחנו דוגמים סימבול n וחושבים ומקבלים סימבול שהוא n, באינדקס n-d. כמובן יש לנו גם את הרעש. כלומר הסיגנל הנקלט ברגע y זה סיגנל ששודר ברגע n-d ולא ברגע n כמו שאני רוצה, ופלוס הרעש. עכשיו d זה הדיליי שאני לא יודע אותו. אז לצורך העניין איך זה יראה? נניח טרנסמיטר סידר לסימבולים C1, C2, C3, כלומר אם זה VPSK נגיד 1, 1-1, ומה שאני קלטתי, אני קלטתי מינוס 1, 1 וכך הלאה, אבל אני חושב בגלל ש-C3 זה הסימבול הראשון שאני קלטתי, זה יהיה, אני חושב שזה בעצם C1. וכך גם C2, שהוא בעצם C4. כן? ואז אני אקבל די שגיאה קבועה בביטים. אני מצפה לראות 1, ואני מקבל פה מינוס 1, אני מצפה לראות פה 1, ופה דווקא אני גם אקבל 1. אבל השגיאה הזאת בסדר היא בעצם שגיאה מאוד קריטית, וצריך לטפל בה. שיכולה גם לגרום למצב שאני לא קולט את כל הפריים. אז זה בעצם הנושא של פריים דיטקשן ופריים סינכרוניזיישן. כלומר המטרה שלי בפריים דיטקשן זה לזהות מתי אחד מגיע, מתי זה מגיע לרציבר. אוקיי, עכשיו בניתוח הזה אני עושה הנחות של flat channel רק לצורך פשטות בשלב הראשון. כלומר flat channel זה אומר שהערוץ שלי זה פשוט הכפלה בקבוע. עכשיו אני כבר נותן פה, מפרט פה איזושהי שיטה לעניין לפתרון של frame synchronization, והשיטה הזאת היא מבוססת על מידע שאני יודע אותו גם במשדר וגם במקלט, וזה המידע הזה נקרא סדרות אמון. אני קורא לזה T, N, זה בעצם סדרה באורך NT. אז אני מניח שבהתחלת הפאקט מופיע לי סדרה כזאת, שהיא גם ידועה גם למשדר, גם למשדר וגם למקלט. Okay. עכשיו בוא נסתכל מה המקלט צריך לעשות. אז מקלט הוא חושב קורלציה בין מה שהוא קלט, הסיגנל ה-Y, לסדרה שהוא יודע שה-Y היה אמור לשדר, ל-T. הצמוד זה בגלל הקורלציה, כן? והקורלציה הזאת היא באורך של סדרה T. סדרה הזו היא באורך NT. ולכן מה שהקולציה שאני חושב זה על אורך של NT. זאת אומרת, אני חושב את זה סכום על אינדקס K מ-0 עד NT מינוס 1. Y זה מה שאני, YM פלוס K זה סימבול הסיגנל הנקלט, ו-T, K זה הסיגנל ששמור אצלי בזיכרון.
יפה. עכשיו, מה אני יודע? אני יודע שהרי משדר, מתי שהוא שידר לי בדיוק את הסדרה הזאת T, שרק מתי, ומה שמגדיר את המתי זה D הזה, אז אני רוצה לגלות אותו. אז אני מציב את ה-Y, אני מציב אותו לתוך הביטוי של של קרוס קורלציה, ומה שאני אקבל פה זה אוטוקורלציה בין T ל-T צמוד עם אינדקסים כאלה, כאשר מה שאני רץ עליו זה K, ופלוס, בוא לא נשכח שיש פה גם רעש, יש רעש בסיגנל נקלט, אז צריך לעשות גם קרוס קורלציה בין W ל-T. W ו-T הם, עכשיו בוא נשים לב שאם הסדרה NT היא מספיק ארוכה, אז הדבר הזה כבר מתנהג כמו תוחלת, עד כדי כך שצריך לחלק את זה ב-NT. אז בעצם אפשר להגיד שהביטוי הזה תוחלת של בין W ל-T צמוד, ואנחנו יודעים שהרעש הוא חסר קורלציה לעוד שאנחנו קולטים, לכן זה ישאף לאפס, מה שרשום. אז מה נשאר? רק עם חלק ראשון של האות, ובעצם אנחנו נשים לב שזה בעצם אוטוקולציה בין T ל-T, ואני מסמן את זה כרגע כ-RTT באיזה נקודה, בנקודה M-D. עכשיו בואו נגדיר פונקציית מחיר שנרצה למקסם אותה. אז פונקציית מחיר כזו, זה J של M, R, קראתי את זה YT, אבסולוט ואליו בריבוע. עכשיו ה-D אופטימלי זה ה-M הזה שמביא למקסימום את הפונקציית מחיר. אז רק בוא נרשום שוב את ה-GM, את הפונקציית מחיר במונחים של T, בעצם רק להעתיק את הביטוי. ועכשיו בוא נניח ש, בוא נניח שאני הצלחתי להגיע ל-M כזה שהוא שווה, כלומר אני הצלחתי להגיע ל-M שהוא שווה ל-D, כן? צריך לעשות פה תיקון. אז אני טוען שבנקודה ש-M יהיה שווה ל-D, מה אני אקבל? אני אקבל ש-M-D ייתן לי 0, ואז אני עושה בעצם, אני צריך לחשב אוטוקורלציה בנקודה 0. יפה. עכשיו, אז השאלה עכשיו, כלומר, ברגע שאני מנחש את ה-D נכון, אני אקבל את האוטוקורלציה של TT בנקודה 0. עכשיו, השאלה איך אני צריך לבחור את ה-T הזה, את הסדרה הזאת. אז ברור שאם אני רוצה שיהיה לי קל למקסם את הפונקציית מחיר, אני צריך לבחור T כזאת שב-0 יהיה לה מקסימום ברור. אוקיי? אוקיי, אז בואו נסתכל על דוגמה. איזה T הייתי רוצה שיהיה לי? אז הייתי רוצה ש-T, שהאוטוקורלציה של T, נגיד בערך מוחלט בריבוע, היא תתנהג משהו מהצורה הזאת. משהו מהצורה הזאת. מה הכוונה פה? שבאפס יהיה לה פיק מאוד חזק, ומסביב, זה משהו שנקרא side lobes. side lobes יהיו יחסית נמוכים לפיק הזה. אז אם ככה, בוא נניח ששוב לצורך דוגמה, שאם ה-D שלי הוא 2, כלומר אני טועה, אני כביכול טועה בשתי סימבולים בסינכרוניזציה, אז פונקציית מחיר שלי, ה-J, יראה בצורה הזאת, כמו RTT, רק שלא סביב 0 אלא סביב 2. ואז קל מאוד, ברגע שאני אמצא את המקסימום הזה,
הוא מאוד בולט פה, וברגע שהוא בולט, אז חד משמעי אני יכול לקבוע שהתזוזה שלי, ה-D אופטימום שלי הוא 2. יופי. אז איך לבחור את הסדרה הזאת? זה תחום שהוא מאוד מעניין, וזה מתייחס דווקא לתחום של המתמטיקה. אני אתן לכם פה איזושהי דוגמה בהמשך הרצאה של סדרות כאלה. עכשיו, עד עכשיו אנחנו שהערוץ הוא פלט. כלומר, שמה שאנחנו קולטים זה בעצם אותה סדרה עד כדי הכפלה בקבוע. אז מקסימום יש לנו פה במקום לראות את RTT, אז אנחנו נראה פה H כפול RTT. זה הכפלה בקבוע, זה לא משנה את הצורה של הפיק. עכשיו בוא נניח עכשיו את הערוץ, הערוץ שהוא עם frequency selective. כלומר, במקום של הערוץ יהיה טאפ בודד, יהיה לו כמה טאפים. אז איך מתואר ערוץ frequency selective? לידי קונבולוציה, נכון? או במישור בדיד זה סכום, קונבולוציה בדידה. זה הביטוי הזה. אז מה יש לנו פה? L זה מספר הפיקים של הצ'אנל. זה פיק, פיק. כן, זה H. אוקיי? ואנחנו עושים קונבולוציה בין האות שאנחנו שידרנו לפיקים של הצ'אנל. אוקיי? ו-D זה האופסט, אותו אופסט שאנחנו לא יודעים אותו. ורעש זה עדיין אותו רעש. אז בואו עכשיו נסתכל על פונקציית אוטוקורלציה בין Y ל-T. בין y ו-t, אז בפונקציה הזאת אני מציב את ה-y, מתחילים מאותו ביטוי, אני מניח שוב חסר קורלציה בין רעש לסיגנל, ואז אני מציב במקום y את הביטוי עם הקונבולוציה, זה ה-y, ומתחיל בחישובים. אז מה אני עושה פה? אני למעשה מחליף את הסדר של סכומים לסכומים סופיים, אין פה שום בעיה. ומה שאני מקבל, אני בעצם חוזר בצד ימין של ה... כאילו בצד יותר מעניין, אני חוזר לביטוי הקודם של אוטוקורלציה RTT, שאנחנו עושים את הקונבולוציה עם הערוץ. זה מה שרשום פה. או בקיצור, בעצם רשום פה. אז מה המסקנה שלנו מפה? במידה ויש לנו ערוץ, במקום שאנחנו נראה במוצא של קורלטור הזה פיק בודד של RTT, אנחנו נראה לא פיק בודד, אלא כמה פיקים שנובעים מהערוץ. אז בואו נראה דוגמה. בואו נראה ששוב RTT זה משהו, זה פונקציית קורלציה עם פיק בודד וחזק, ויש H עם שתי פיקים, אחד ב-0 והשני ב-3. אני מניח לצורך פשטות שלי ש-D שווה ל-0. עכשיו, אני לוקח את ה... אני עושה את הקונבולוציה ביניהם, והמוצא שלהם, של הקונבולוציה הזאת, זה פונקציה RYT, עם בעלת שתי פיקים, פיק אחד גבוה, שמתייחס לפיק הגבוה של הערוץ, ופיק שני נמוך, שהוא מתייחס לפיק הנמוך של הערוץ. עכשיו אם D לא שווה ל-0, נניח D שווה ל-2, אז כל התמונה הזאת תזוז ב-2. אז פה אנחנו כבר רואים שברגע שיש ערוץ, הנושא של גילוי הפיק הזה מאוד תלוי בערוץ עצמו. אם יש לנו תמונה שהיא יותר בעייתית, נניח שהערוץ הוא כזה, שיש לי שתי פיקים די חזקים, אז יהיה לי מאוד קשה להחליט איפה התחיל הסדרה, איפה התחיל הפאקט. כן, אבל מצד שני יש פה איזשהו יתרון. היתרון פה שבעצם אני עוד מתעסק בבעיה של frame detection, frame synchronization, אבל על הדרך אני גם יכול לעשות שערוך ערוץ, channel estimation. כי הנה זה מה שאני אקבל פה. זה בדיוק ה-impulse response של ערוץ, ואני יכול להשתמש בזה אחר כך באקוולייזר. יופי.
אז בואו נסתכל עכשיו שיטה 2. שיטה 2 נוספת לזיהוי של של פאקט או לפריים סינכרוניזיישן. בואו נניח שעכשיו אני שולח לא סדרת אימון אחד, אלא אני שולח אותה בצורה מחזורית, שולח כמה מחזורים, בואו נניח כרגע 2. כלומר הסדרת אימון שלי תראה ככה: זה סדרת אימון ראשונה, אחר כך אותה סדרת אימון מופיעה פעם שנייה, זה אותה סדרה, אותם דגימות, אוקיי? יפה, ועכשיו מה שאני רוצה, אני אחשב את הקורלציה בין שתי מחזורים של ה... של הסדרות האלה. עכשיו אני לא יודע בדיוק איפה המחזור מתחיל, אז מה שאני עושה, אני לוקח את הסיגנל הקליטה Y ושוב Y, רק שאני מסתכל עליהם בהזזה של NT. כלומר אני מגדיר לי, יש לי סיגנל קליטה, נגיד סיגנל כזה, זה ה-Y שלי, כן? שתי סדרות בהתחלה ואז זה הדאטה כבר. בואו נשיך לשם איפשהו. עכשיו אני מבהיר לי שתי חלונות קורלציה אחד אחרי שני, ואני עובר איתם לפי אינדקס N, לפי אינדקס N עובר איתם ועושה קורלציה בין דגימה הזאת לזאת, שם את התוצאה. כן, דברתי, יש לי שתי חלונות, כן? אז אני כל פעם לוקח דגימה מהסדרה הזאת, דגימה מהסדרה הזאת, עושה ביניהם מכפלה, שם אותם בסכום, אחר כך אותו דבר, זה עם זה סכום, אחר כך שוב דגימה, לא יודע, רביעית עם רביעית, מכפלה, סכום, ואז אני מקבל איזושהי תוצאה. התוצאה הזאת היא משולפת ל-RYN, אוקיי? אז זה היה חישוב, תכף לזה איך עושים את זה בעצם. נעשה קצת ניקיון. טוב, בסדר. עכשיו, אז זה מה שרשום פה בצורה מתמטית. אני לוקח את Y ודגימה מ-Y ודגימה מ-Y פלוס NT, עושה קורלציה בין באיזה אורך? באורך NT. יפה. עכשיו אנחנו יודעים שהרעש הוא חסר קורלציה לסדרות אמון, ולכן אם אני מפשט את זה אז אני יכול להגיע לביטוי הבא, מה שרשום פה: זה Y בנקודה M-D פלוס NT פלוס K מינוס L. למה מינוס L? כי יש פה את הקונבולוציה, בעצם Y זה הרי קונבולוציה, נכון? קונבולוציה בין הערוץ למה ששלח, אז זה Y שמופיע בצד שמאל, וזה ה-Y שמופיע בצד ימין. שניהם זה מוגדרים על ידי קונבולוציה, כי כרגע אני מניח ערוץ frequency selective. עכשיו שוב אני מחליף בין הסדרות של הסכומים, אז הסכומים של קונבולוציה של הערוצים אני מוצא החוצה, וסכום של הקורלציה אני משאיר פנים, אני משאיר בשנים. אז מה שאני אקבל פה זה סכום הפנימי, זה על NT איברים של T, T צמוד, וזה בעצם אותה פונקציית אוטוקורלציה שראינו מקודם של RTT באינדקס הזה, A מינוס D מינוס A מינוס P, כאשר L ו-P זה בעצם האינדקסים של, של הקורלציות. אוקיי? Okay? אז סך כל הביטוי הסופי של RYY אינדקס N שווה לזה קונבולוציה כפולה בין הערוץ ערוץ צמוד והפונקציה אוטוקורלציה של T. Okay, עכשיו בוא נניח לצורך, ככה לראות מה זה נותן לנו, בוא נניח לצורך פשטות ש-T היא סדרה בעלת אוטוקורלציה מאוד חזקה והיא שואפת לדלתא. Okay? עכשיו אם אני מציב פה דלתא,
אז מה שאני אקבל, שמי שישרוד את הסכום בעצם שעדיין יהיה פה, זה סכום כזה. האינדקס L זה האינדקס רץ, HL נשאר כמו שהוא, וה-H השני נשאר עם אינדקס L פלוס D מינוס M. אוקיי? אז מה זה אומר? זה אומר שזה, הדבר הזה בעצם זה שווה לפרוטוקול הרוצה של ערוץ עם עצמו בנקודה D מינוס M. אוקיי? זאת אומרת, ככה יראה התוצאה של RYY עבור בהנחה ש RTT הוא יתנהג כדלתא. זה הנחה די סבירה. אז עבור הערוצים שמולטיפס, כלומר עם כמה פיקים, אוטוקורלציה של H עם H עצמו, זה צורה, זה משהו כזה. מה שמצויר פה. זה מין משולש כזה. למה זה? כי כאשר ה-H מתלכדו לגמרי, יהיה לנו פיק ברור, וככל שאנחנו נתרחק לכל אחד מהקובעים הכיוונים, אם זה לא חיובי או אם זה לא שלילי, אנחנו נראה פיקים יורדים. אז מה שמובטח לנו לפחות בשיטה הזאת, שיש לנו פיק אחד שהוא יותר גבוה מכל השאר הפיקים. זאת אומרת, הפיק הזה הוא פרופורציונל לסכום של H עם HL וריבוע. כל השאר הם כבר קטנים ממנו. עכשיו, מה השיקולים בבחירה של השיטה? אז השיקולים הם כאלה. קודם כל נושא של SNR שבו אנחנו מתוכננים לעבוד. אז בואו נסתכל רק איזה שיטה, מה היתרונות, מה החסרונות שלה במובן של SNR. אז השיטה הראשונה היא נעזרת בסדרה ששמורה לה לזיכרון, שהיא לא כוללת רעש. השיטה השנייה היא בעצם עושה קורלציה בין שתי סדרות שכן מכילות רעש. למרות שאני בחישובים דווקא הזנחתי את החלק של רעש, אבל יכול להיות מצבים שזה לא זניח, לכן יכול דווקא בסנארים הנמוכים עדיף להשתמש בשיטה הראשונה. עכשיו, נושא של ערוץ ראיתם. נושא של ערוץ, לדעתי, השיטה השנייה היא דווקא עדיפה, אלא אם כן אנחנו רוצים גם לעשות channel estimation בצורה פשוטה, אז אפשר להשתמש בשיטה הראשונה, שהיא התוצאת החישוב שלה, זה בדיוק הפיקים של הערות. אבל מבחינת איפה הפיק יהיה יותר גבוה, איפה בטוח מובטח לי שיש פיק דומיננטי, זה דווקא בשיטה השנייה. עכשיו, מבחינת complexity, גם פה צריך להתייחס מהשיטה שדורשת יותר מכפילות ויותר תאי זיכרון. עכשיו, עוד איזשהו נושא, שלא לא רשמתי אותו פה, אבל צריך להתייחס אליו, זה נושא של frequency offset. זה עוד איזשהו impairment, עוד איזשהו תופעה שאנחנו נדבר עליה במשך הרצאה. אז אפשר לראות שהשיטה השנייה היא כן מצליחה לעבוד בלי בעיה במצב שיש לנו frequency offset. והשיטה הראשונה, יהיה לנו בעיה עם לגלות את הפיקים, כאשר יש חוסר התאמה בין התדרי הקרייר של משדר ומקלט. לכן זה עוד שיקול. אוקיי. בוא נמשיך הלאה. אוקיי. עכשיו, עוד נושא שאני רוצה לדבר עליו, זה נושא של frequency offset. frequency offset estimation, אבל קודם כל בוא נבין מה זה frequency offset ולמה זה קורה. אז קודם כל נסבר על בעיה. בוא נסתכל על מערכת תקשורת ספרתית טיפוסית. אז יש לנו פה בכניסה ביטים. ביטים האלה עוברים איזשהו baseband modulator, single carrier FDM, זה לא משנה כל כך. המודולטור הזה מוציא לנו שתי, או baseband processor, דווקא קראתי לזה הרבה פעמים. אז הוא מוציא לנו אותות, שתי אותות, אחד, אנחנו קוראים לזה X ממשי, השני X מדומה. עכשיו, שניהם עוברים דרך D2A עם לופס, ופה אנחנו מקבלים אותות בזמן רציף, real of imaging, כל אחד מוכפל
קוסינוס וסינוס, שים סכום ביניהם, ולא את הזה אנחנו קוראים X פאסבנד, PB. זה מה שמשודר לאוויר, שמה המקלט קולט? המקלט קולט Y פאסבנד, מה עושה איתו? הוא עושה דאון קונברז'ן, מכפיל אותו ב-FCRX, כאילו קוסינוס של FCRX, וסינוס של FCRX, עושה את זה לא פס, אחר כך מפעיל את זה A to D, Analog to Digital, דוגם את זה, ואז עושה עיבוד, מקבל ביטים. נכון? עכשיו, הבעיה שהמשדר המקלט במציאות לא מחוברים בקבל. בתקשורת ספרתית יכולים להיות במקומות שונים, יכולים להיות גם דיווייסים מאוד שונים, לכן התדרים, תדר קרייר, יכול לסטות בין משדר למקלט, והסטייה הזאת אני קורא לה דלטה F, שדרך אגב יש תופעה פיזיקלית שבגללה גם כן יכול לבצר frequency offset, זו תופעה דופלר, היא נובעת מתזוזה של המשדר יחסית למקלט. למדתם באיזשהו קורס של פיזיקה, אני בטוח. זה קיים באמת במציאות. אוקיי. אז בואו נסתכל על מודל מתמטי, load baseband, שנקלט, עם frequency offset. אוקיי, אז נתחיל מניתוח של passband. אז עוד passband המשודר זה XPB שווה real, X baseband רציף, כפול EJ שתי פאי FC פלוס FCT, נכון? עכשיו אני מניח כרגע ערוץ פלט. אז אם ערוץ הוא פלט ו-WGN, אז מה שמתווסף בעוד נקלט זה רק יש איזשהו סקיילינג, שאני מניח כרגע שהוא 1, פלוס רעש. עכשיו מה קורה במקלט, ברסיבר? רסיבר עושה, RX מה עושה? RX עושה down conversion ולופס. אז מה זה down conversion? down conversion זה הכפלה ב-EJ שתי פאי FC RX T, ועל זה אנחנו עושים לופס. ועוד הזה אנחנו קוראים לו baseband. אז בואו נראה מה אנחנו מקבלים. אז Y baseband זה שווה לופס על ככה. בואו נציב את ה-Y passband שהוא מכיל גם X passband, ו-X passband זה בעצם real של איזשהו ביטוי, ומה שאני עושה פה, את ה-real אפשר לרשום כסכום של חלק ממשי, כאילו חלק ממשי פלוס חלק מדומה, חלקי 2. סליחה, טעות, רגע, תיקון, זה לא חלק ממשי, זה חלק מדומה. אם יש לי X baseband, אז זה בעצם X הזה ופלוס הצמוד שלו, X baseband צמוד. עכשיו זה לא רק X, X עצמו פה, זה גם האקספוננט הזה שמכפיל אותו, כל זה חלקי 2, נכון? כלומר מה שאני משתמש פה זה ש-real של איזשהו Z זה שווה לחצי של Z עצמו פלוס Z עצמו, זה בעצם מה שאני משתמש. אוקיי, אז בואו נכפיל ונפעיל לואו פאס. ומה קורה עם הרעש? הרעש אחרי ההכפלה הזאת ולופס, אנחנו מקבלים פשוט רעש לבן צרסרת, פחות מעניין. עכשיו בואו נסתכל מי ישרוד את הלופס. אז יש לנו פה מינוס FC, ופה יש לנו FC, פה יש לנו מינוס FC. אז מינוס FC ומינוס FC נותן לנו תדר גבוה, הולך. ו-FC ו-FC, סליחה, ומינוס FC נותן לנו את ההפרש,
ممكن صورة دفكة الأوباس إذا دور نفر بحوث يتر بتدر أفس وفيلو أمور لتت لبول بديوك بأفس זה מה שרשום פה, אז y baseband זה שווה x baseband כפול חצי, אבל זה לא, בוא נניח שהגן של לא פסו 2, אז החצי הזה זה פחות מעניין. אז מה שאנחנו נשארים זה x baseband פלוס exponent j 2 pi delta f t, וזה מה שאנחנו כבר רואים בבייסבנד, ופלוס רעש כמובן. עכשיו אני מניח פה הנחה חשובה שהדלתה F הזה הוא יחסית קטן, יחסית למה? יחסית לרוחב סרט של סיגנל. אני אסביר למה. בוא ניקח מקרה שדלתה F הוא יחסית גדול. עכשיו, מה שאנחנו ראינו שלפני D2A יש לנו low pass, כן? זה ה-low pass. שתאורטית אם אין לנו frequency offset, הסיגנל בבייסבנד אמור בדיוק להיכנס לתוך ה-low pass הזה ולעבור חלק. עכשיו, מה קורה אם אני טיפה מזיז אותו, את הסיגנל הזה? דלתה F זה הרי, כאילו frequency offset זה בדיוק הזזה במישור התדר באיזשהו דלתה F, מה שאני רשום פה. אז מה שיקרה, הלופס הזה יחתוך לחלק מהסיגנל. לכן אני דורש בעצם שדלתה F הזה יהיה קטן יחסית, כלומר שהסיגנל יעבור את כולו את הלופס, וגם ידגם. זה הדרישה. עכשיו, אוקיי, אז שלב הבא מה אנחנו עושים במקלט? אנחנו עושים דגימה. אז דגימה, הנה, דגמנו, רשמנו את ה-y, yn, שווה ל-x בלבד n, פלוס, מה קורה פה? היה לנו פה t, במקום t רשמתי t זה זמן הדגימה, כפול n. ופלוס היה אותו רעש, דגום. עכשיו אני מסמן באפסילון את הדלתה T, דלתה F פלוס T, זה מין סטיית תדר, frequency offset בבייסבנד, in baseband, רק לסוף סימון, אוקיי? אז זה הביטוי של Y baseband דגום, זה בעצם כבר סימבולים נקלטים, כן? שהם שווים לסימבולים ששודרו. זה מה ששודר. פה איזשהו מכפיל, מה שאנחנו מכפילים בו, ואותו אני דווקא לא רוצה, אני הייתי רוצה לאפס אותו, ופה רעש, אין מה לעשות, רעש כאלה. גם אותו לא הייתי רוצה. יפה. עכשיו, אפשר לעשות פיתוח דומה מאוד ולקבל ביטוי מאוד דומה עבור ערוץ frequency selective, מה שרשום פה. רק שחסר פה רעש, אני מוסיף לצורך הדיון. ובעצם מה שמייחד שתי הביטויים האלה זה הגורם הזה שמכפיל את הסיגנל הנקלט, זה exponent j שתי פאי אפסילון n. עכשיו בואו נבין למה גורם הפריקוונסי אופסט הזה. אני לא מסתכל ספציפית דווקא בסיגנל כאלה. ונניח שהערוץ הוא פלט, h of 1. אז ברגע 0, אני קולט סימבול 0. בוא נניח הרעש זניח, לא מעניין. אז מה הסימבול 0? בוא נצייר את הקונסטלציה של מה שאני אמור לקבל. בוא נניח שזה 4 קוואם. אז אני אקבל 1 מתוך הסימבולים האלה. אוקיי? עכשיו ברגע n שווה 1, אני אקבל סימבול x1, אבל מה העניין? הוא מוכפל ב-ej 2 pi epsilon. פלוס רעש. אז מה זה אומר ההכפלה הזו? זה בעצם איזשהו הזזה בפאזה, כלומר איזשהו סיבוב. אז אם אני אסייר את קונסטלציה של הסימבול השני, זה קונסטלציה הזאת. כן? רשום פה המספרים דרך אגב. מה קורה בזמן 2? n שווה 1, n שווה ל-2. ברגע, בסימבול השני, הקונסטלציה שלי תסתובב עוד קצת. אז מה שאני אקרא בעצם, שככל שהזמן ילך, הקונסטלציה שלי תתחיל, כאילו, תסתובב יותר ויותר,
וזה יקשה עליי, אם אני לא מטפל בזה, זה יקשה עליי בגילוי של הסימבול המשודר, כי ה-decision region שלי הם בקוואנט סטנדרטי, זה דברים, זה כאלה, זה בדיוק רבועים. אני לא משנה את ה-decision region שלי לפי לפי הפריקוונסי אופסט, לפחות זה לא משהו מקובל. אוקיי, עכשיו אם נסתכל על OFDM, אז ב-OFDM הפריקוונסי אופסט גורם למה שנקרא intercarrier interference, אנחנו הזכרתי את זה בהרצאה הקודמת, אני לא אדבר על זה פה, אבל גם ב-OFDM זה דורש טיפול, וטיפול מאוד שהוא הבעיה הזו של frequency offset היא עוד יותר קריטית אפילו ב-OFDM, כלומר דורשת עוד יותר טיפול. יפה, אז מה, איך פותרים את הבעיה הזאת? אנחנו צריכים לשערך את האפסילון הזה, ואחר כך אנחנו צריכים לתקן. איך לתקן? התיקון הוא מאוד פשוט, הוא פשוט להכפיל ב-EJ 2 פאי N עם פאזה עם מינוס, פה עם מינוס. כלומר, איך אפשר לתאר את המערכת הזאת? היא כבר רצה, שוב, היא רצה על דגימות, על סימבל, על סיגנל דגום. אני לוקח YN, מודד עליו את הפריקונסי אופסט, מגלה מה הפריקונסי אופסט מייצר סיגנל שהוא אקספוננט מינוס J שתי פאי אפסילון N, מכפיל בו, ומקבל את ה-Y המתוקן, Y גד. זה המערכת. עכשיו בואו נראה איך אפשר לשערך את ה-frequency offset. טוב, אז עד עכשיו דיברנו על נושא של מה זה frequency offset, עכשיו אני אתן איזשהו אלגוריתם שיודע להתמודד עם frequency offset ולשערך אותו. אנחנו נדבר על אלגוריתם מוס, ומה שיפה באלגוריתם הזה שהוא יכול לשלב גם בין frequency offset estimation, בין frequency offset, כן, וגם בין frame synchronization. תכף נראה איך עושה את זה. אז מטרה של האלגוריתם זה לשלח דלתה F ו-D. D זה delay של frame synchronization. אז כמו שאמרתי, אלגוריתם של מוס די ישן מ-94. ככה. מה שמוס מציע, הוא אומר, בוא נשתמש בסדרה מחזורית, כבר דיברנו על זה. כלומר, בוא נניח שיש לנו training sequence, סדרת אימון, שאנחנו שמים אותה פעמיים. סדרת אימון היא באורך NT. בתחילת, כל זה, אנחנו שמים את זה בתחילת הפאקט. אז מודל של סיגנל הנקלט הוא כזה. YN שווה. זה אקספוננט של frequency offset, זה קונבולוציה הזאת, זה של ה-channel, אבל אני לא מניח פה, אני מניח frequency selective channel, זה frequency offset, זה רעש. זה המודל של סיגנל נקלט ברגע N. עכשיו אם נסתכל ברגע N פלוס NT, בהנחה ש-N שלי בתחום הזה, בין 0 ל-NT-1, אז YN פלוס NT יהיה שווה frequency offset, שוב channel, ושוב רעש. עכשיו מה שצריך לשים פה לב, שאני שידרתי את ה... סדרת אימון בצורה מחזורית, לכן ה-NT את זה, אז זה הוא בעצם לא משנה כלום, ואני צריך לראות אותו אותה סדרת אימון Nx N מינוס M, וזה בגלל המחזוריות. עכשיו בואו נסתכל מה קורה עם frequency offset. אם פה היה לי אינדקס N, פה יש לי אינדקס N פלוס NT, אז בעצם מה שאפשר להגיד שהסדרה, בוא נעשה ככה, אם אני מחליף את ה-T הזה ב-T הזה ואני רושם את האקספוננט הזה כ-EJ 2 פאי תטא N
כפול EJ שתי פאי, סליחה, אפסילון NT, אז אני יכול לרשום, יכול לזהות פה את ה-Y הקודם, זה ה-Y, כפול הדבר הזה, ופלוס, פלוס הרעש. כן? אז זה מה שאמרנו, שה-Y ברגע N פלוס NT זה אותו Y כפול הדבר הזה. עכשיו בואו נניח נגדיר בעיית least squares. שבעצם הבעיה הזאת היא מטרתה זה לפתור את הבעיית אופטימיזציה הבאה. זה למצוא A כזה שההפרש בין yn-nt פלוס nt מינוס a yn, כל זה בריבוע, סכום על כל, על כל הערך של הסדרות, סדרת אמון, יהיה מינימלי. הבעיה הזאת היא נפתרת על ידי least squares. אוקיי, אז בואו נסביר בקצרה מה זה least squares. בואו נניח שיש לנו סיגנל שאנחנו משדרים אותו, מוכפל בסט של פרמטרים לא ידועים, x אותו אני רוצה לשרף, אבל תחת איזה קריטריון? תחת קריטריון שההפרש בין a כפול x מינוס b, b זה המדידה, יהיה מינימלי. אוקיי? שמינימיזציה מתבססת על לפי x. אז מה הפתרון במצב הזה? אז פתרון זה A הרמיטיאן A מינוס 1 מינוס 1 כפול A הרמיטיאן כפול B. זה הפתרון לספרס. אוקיי? עכשיו השאלה מה זה מה אצלנו? אז כאילו סיגנל שאנחנו ה-A זה ה-Y, זה וקטור Y, הפרמטר לא ידוע זה A אצלנו, זה כאילו ה-X, זה אפשר להגיד זה ה-A, זה ה-X וזה ה-B. אוקיי? אז אפשר לפתור את הבעיה הזאת בשיטת least squares על ידי זה הפתרון. כשמציבים את הוקטורים האלה אז הם מקבלים את ה-A אופטימלי כזה, שזה בעצם לקחת, לעשות קורלציה בין Y ל-YNT ולחלק באנרגיה של YNT. אוקיי? עכשיו, מה שמעניין אותנו פה זה דווקא הפאזה של A, כי לפי פאזה אנחנו יכולים גם לחשב את את הפריקוונסי אופסט. כלומר, אם יש לנו את A, אם שרחנו אותו פה, אפשר להגיד ש A הוא יהיה מהצורה כזאת, A שהוא A0 כפול, שזה מספר ממשי, או A בעצם אמפליטודה כזה, כפול J שתי פאי אפסילון NT. עכשיו אני רוצה לדעת את האפסילון הזה, אז איך אני יכול לחשב אותו? כדי חישוב של פאזה של A טאג חלקי שתי פאי NT. Okay. אז למעשה, אם אני אשים לב, בחישוב של A טאג, יש לי פה את הביטוי הזה שהוא בעצם יחשב לי אותו קורלציה, והביטוי הזה זה מספר ממשי, לכן הוא לא מעניין אותי. אז אפשר לצמצם את החישוב של סלון קובע לחישוב של קורלציה ולהסתכל בהסתכלות על הפאזה של הארגומנט שלך חלקי שתי פיינט. עכשיו, איך אני אתרגם את זה למושגים של דלתא F? אז הקשר ביניהם, הגדרנו את אפסילון להיות דלתא F כפול T, אז בהתאם לזה, זה הדלתא F משורך. אוקיי.
עכשיו צריך להסתכל פה, להיזהר עם האלגוריתם הזה, כי קיים פה איזשהו אופסט מקסימלי שהאלגוריתם יכול לשרך. אז מה בעצם המגבלות פה של האלגוריתם? אז בואו נסתכל על התנהגות של האקספוננט הזה, זאת התנהגות של הפאזה שלו לאורך כפונקציה של n. אז ככל ש-n משתנה, עולה, אז הפאזה עולה באיזה גבולות? בין מינוס פאי עד פאי. ברגע שמגיע לפאי, קופץ חזרה למינוס פאי וככה. נכון? עכשיו, מה אני צריך לדאוג? אני צריך שלא יהיה לי קפיצה כזאת של פאזה עבור זמן של nt. וזה כדאי שנוכל לשערך את האפסילון הזה ללא שגיאה. לכן אני מכתיב את התנאי הזה. אני לא רוצה שהפאזה תקפוץ, אני רוצה ש-NT יהיה כאן איפשהו. עכשיו שימו לב, אולי זה לא כזה ברור, אז מה שמכתיב את השיפוע פה עד כמה מהר הפאזה מצטברת, זה מה שקובע, זה בדיוק האפסילון הזה. ולכן אני צריך לדרוש את התנאי הזה, ששתי פאי אפסילון NT יהיה קטן בין מינוס פאי לפאי. אוקיי, אז מפה אני יכול להגיד מה האפסילון המקסימלי שאני יכול לשערך. זה נתון כאן. ואם הפריקוונסי אופסט הוא גדול תנאי כוכבית, כאילו לא נתאם את תנאי כוכבית, אז יקבל קיפול של הפאזה. השאלה מה עושים במצב הזה? אז מה אפשר לעשות? אז פתרון אחד, בואו נקטין את NT, קטן ויפה, ואז אנחנו יכולים לשרק פריקונסי אופסט גדול יותר. אבל מה הבעיה? הבעיה שאנחנו, ככל שהסדרת אימון יותר קצרה, ככה אנחנו פחות ופחות ממצים על רעש. מצד שני, אם אנחנו, כלומר, יש גם קשר הפוך, אם ה-NT יותר גדול, אנחנו נוכל לשערך פחות, פריקונסי אופסט פחות גדול, או יותר קטן, אבל אנחנו נוכל לעבוד בסנאר יותר נמוך, כי רעש מתבצע יותר טוב. כלומר, יש פה איזשהו טרייד-אוף. אז בואו נסתכל על דוגמה מעשית, אז בואו נניח שה-F carrier שלנו זה 2 ג'יגה, הרוחב סרט של הסיגנל זה 1 מגה, ו-NT שאני משתמש בסדרה באורך 10 סימבולים. זה קצב, גם כן קצב דגימה. רוחב סרט, ואני מניח שזה גם קצב דגימה. אז מתוך הנוסחאות שלפני זה הצגתי, אז דלתא F המקסימלי שאני יכול לשערך זה 2 כפול 10 כפול כפול T sample. אז ממה יוצא לי? יוצא שאני יכול באלגוריתם הזה בתנאים האלה להתמודד עם הפריקוונסי אופסט של 50 קילו הרץ. זה לא הרבה, אבל בהרבה מקרים פרקטיים זה מספיק. ובואו נשים לב ש-A כובע הוא מחושב כקורלציה בין שתי סדרות אימון. כאשר אנחנו כאן שיש לנו ידיעה מוחלטת איפה סדרת אימון מתחילה, אבל בואו נניח שאנחנו לא יודעים, שזה בעצם בעיה של frame synchronization שדיברנו עליה. אז אנחנו צריכים קודם כל לזהות איפה מתחילה, ופה זה אחד בעצם בשיטה הזאת כבר קיימת שיטה של פריקונסי של פריים סינכרוניזיישן. מה זאת אומרת? בוא נסתכל שוב על הביטוי של A, זה בעצם זה. אני קראתי לזה A גל כרגע. מה ההבדל פה? הנחתי רק, להבדיל מהמקרה הקודם, הנחתי שיש לי
איזשהו אופסט D שאותו אני רוצה לשערך. כן, עכשיו אני מודד את ה-A הזה לפי תחום מסוים של D'ים. כאילו עכשיו מגיע לי הסמפלס, אני מודד את ה-D. אוקיי, אז D שווה מ-0, 1, 2 וכך הלאה. אוקיי, עכשיו באיזשהו שלב ה-D הזה מקבל מקסימום, סליחה, הביטוי הזה, ה-A גל מקבל מקסימום, וה-D שבו אני אקבל את המקסימום, אני קורא לו D-Cuba, והוא נותן לי את ה-Frame Synchronization. עכשיו, הערך של הפונקציה הזאת, בדיוק המקסימום שלה, פה מדובר על ארגומנט, ופה אני מדבר על מקסימום, הערך עצמו, זה A-Cuba, שאני צריך באלגוריתם של Frequency of Estimation, ומתוך A קובע הזה אני יכול לשלח את האפסילון קובע, וזה שווה לארגומנט של A הזה. אז מה זאת אומרת? איך בעצם זה ממומש? אז יש לנו חלון רץ, שתי חלונות רצים, צמודים אחד לשני, באורך NT, שמתקדמים ככל שהפאקט נקלט, אנחנו קולטים דגימה חדשה, עושים חישוב חדש, קולטים עוד דגימה, עושים עוד פעם חישוב. שהחלונות האלה בעצם אנחנו עושים קורלציה ביניהם, כאשר החלון השני אנחנו עושים עליו גם צמוד, עושים מכפילים ביניהם אלמנט וייז ומקבלים את הערך של הקורלציה, או בעצם אפשר להגיד שמקבלים את הערך של A צמוד. ברגע שאני מזהה פיק, אני אומר אוקיי, פה מתחיל הפריים שלי, אני שומר את הפיק הזה, קורא לו A קובע, ומ-A קובע אני יכול לשערך גם את הפריקונסי אופסט. זה האלגוריתם בפשטות. אוקיי, עכשיו, אז כל הנושא שצריך לדבר עליו זה נושא של טרנינג סיקוונס. אז שימו לב שכל האלגוריתם שדיברתי עד עכשיו הם מבוססים על איזשהו טרנינג סיקוונס עם פיק, עם פונקציה אוטוקורלציה מאוד טובה, עם פיק מאוד גבוה. אז פה אני אדגים איזשהו סדרה שמשתמשים בה דווקא הרבה בתחום של מקאמים ולסינכרון של מערכות תקשורת, שנקראת ברקר קוד. אוקיי? אז הסדרה הזאת היא מכילה סימבולים של BPSK, כלומר 1 מינוס 1, ומה שהיא מבטיחה לי, היא מבטיחה לי יחס מאוד טוב בין פיק לסייד לובס. אז איך הפונקציה האוטוקולציה שלה נראית? בדיוק כמו שאמרתי, יש פיק גבוה ויש סייד לובס נמוכים. זה סייד לובס שהם נמוכים. ואתם תסתכלו על זה במעבדה ותראו את התכונות שלה. עכשיו מה שמעניין ש... אין הרבה סדרות כאלה שמקיימות תכונות האלה, כלומר גם שהן סדרות BPSK וגם שהסייבלוס שלהן מאוד נמוכים. אז זו טבלה שמרכזת את הסדרות הידועות. אז יש לנו סדרות באורך מ-2 עד 13, כאשר זה הסדרה עצמה. אתם תבדקו שבאמת, במעבדה תבדקו שזה באמת מה שהיא מבטיחה לנו, כלומר את זה. וגם יש פה עוד עמודה שאומרת את היחס בין סייד לובס לפיק. אז אפשר לראות שבסדרות ארוכות, שזה מה שמשתמשים, זה 11, 7, נגיד 7, 11 ו-13, אנחנו מקבלים כמעט 20 dB הפרש בין פיק לסייד לובס. כלומר הפיק הוא מאוד חד. זהו כרגע. אוקיי, אז לסיום אני רוצה לדבר על קוד MATLAB שאנחנו נעבוד איתו במעבדה הזאת. אז קודם כל הקוד MATLAB הזה עדיין לא סופי, אבל זה
ישמש כבסיס למה שאתם תשתמשו במעבדה, ולכן אני חושב שזה יעזור לכם מאוד אם אני אתן לסבר על זה. אוקיי, אז את המבנה של הקוד מטלאב, איך שראיתם אותו במעבדות הקודמות, זה לא השתנה, פחות או יותר אותו מבנה. יש General Sys, בהתחלה יש General Sys Params שמגדיר את כל המערכת, פונקציה שמגדירה את המערכת. אחר כך יש סקריפט שמדמה את הטרנסמיטר, יש סקריפט שמדמה ערוץ, אחר כך רסיבר, ויש עוד סקריפט שמנתח את התוצאות. אז בואו נתחיל מההגדרות של המערכת. אז פרמטר ראשון זה מוד, זה מה שמגדיר אם המערכת עובדת במוד של סימולציה, או שזה עומד במוד של הארדוור, שאנחנו מפעילים את USRP. הלאה. יש פה את האורך, כשאנחנו עובדים במוד של הארדוור, יש את האורך הסדרה שאנחנו רוצים לקלוט. זה מספר הדגימות, וזה ה-sample rate. sample rate הזה משמש אותנו רק לחישוב של frequency offset, למעשה הוא לא קובע שום דבר בסימולציה, זה רק לצורך הצגות, בוא נגיד ככה. אוקיי, עכשיו, פרמטרים שהם קשורים למוד של סימולציה זה SNR, ערוץ שאנחנו נעבוד איתו, delay, אם אני רוצה לסמלץ delay, אז אני יכול להוסיף מספר דגימות כרצוני, אני יכול לאפשר למערכת לצייר לי כל מיני פלוטים שאתם תראו אותם עוד מעט בזמן הריצה, זה למעשה יפשט עליי את הדיבאגינג של המערכת, וייתן לי בעצם את איזשהו מדד שהאלגוריתמים האלה עובדים כמו שצריך או לא כמו שצריך. אז והפרמטר האחרון שאני מסמלץ אותו זה frequency offset, כלומר אני בכוח מכניס פה איזשהו frequency offset בסימולציה ואז ננסה לגלות אותו. אוקיי, עכשיו הלאה זה פרמטרים של המודם למעשה, שאני יכול לטעון אותם או להשתמש במוד בפרמטרים קיימים. אז קודם כל זה גודל קונסטלציה, 2 זה oversampling factor, אנחנו כרגיל עובדים עם סדר גודל של 8, 3 זה frequency offset estimation מופשר, אנחנו, זה איזשהו פלאג שמאפשר או לא מאפשר תיקון של frequency offset, כנ"ל timing offset, זה מספר הסימבולים שאני משדר בפאקט. בסימולציות קודמות הגדרנו מספר הביטים, חשבתי על זה, כנראה יותר נוח להכתיב מספר סימבולים. פה אני מתרגם את זה למספר הביטים, זה מה שיוצר לי את הביטים עצמם. אוקיי, זה דווקא קוד קטע מעניין, שזה מתייחס ל-training sequence, לפרמטרים שלו. אז פה אני, כמו שאמרתי, אנחנו מדברים במעבדה הזאת על הפארקר קוד, וזה הערכים שלו. אז זה המספר של חזרות שלו. עכשיו, יש פונקציה שיוצרת את הברקר קוד הזה. נעבור לה. שנייה, נעבור לה בסוף בעצם. בואו נסתכל על מה עוד יש פה. יש את ה-scaling factor של constellation, זה כבר ראיתם. ויש משהו שמתייחס ל-shaping pulse design, זה רלוונטי ל-single carrier, גם את זה ראיתם. זה בעצם פרמטר שהוא סתם מיותר, נשאר מהגרסאות הקודמות. אוקיי, עכשיו זו הפונקציה שיוצרת לי את הסדרות ברקר, זה מה שאתם ראיתם בטבלה, אני לקחתי את המקרה של 7, 11 ו-13, ואומר את זה באיזשהו משתנה, עושה לו מספר מחזורים, ומחזיר אותו בתור פרימבל, זה הפרימבל שלי. אוקיי, יפה, אז זה מה שמתייחס להגדרות המערכת. עכשיו, הטרנסמיטר. טרנסמיטר זה אותו טרנסמיטר של סינגל קרר שאתם עבדתם עליו, יש פה את המפר, אחר כך אנחנו מוסיפים פרימבל, עושים פילטרינג, כולל אפסמפלינג, אחר כך עושים פה איזושהי הכנה לשידור. על ידי כך שאנחנו עושים נרמליזציה כדי שדיטוי לא יקטם לנו את האות, ואחר כך שומרים את זה לקובץ שאותו אנחנו יודעים לשדר ב-USRP. יופי,
שלב הבא ערוץ, בואו נראה מה ערוץ זה. אוקיי, אז בואו נסתכל במוד של סימולציה. אז במוד של סימולציה אנחנו מכפילים את זה בגן של ערוץ, מוסיפים פה מספר מסוים של אפסים לפי הדיליי שהגדרנו, אם הגדרנו, וזה הסיגנל שכאילו היינו רוצים לשדר, מוסיפים רעש, רעש, זה הוספה שלו, ועוד משהו שלא היה מקודם, אנחנו מוסיפים frequency offset. איך מוסיפים frequency offset? כלומר, אני רוצה לדמות אותו דווקא פה, זה סימולציה, כן? אז איך אני יכול לדמות frequency offset? זה הכפלה באקספוננט, לפי frequency offset, העניין שסיגנל פה oversampled, אז לכן יש פה עוד איזשהו נרמול של, של פרמטר של oversampling. אוקיי? עכשיו, אם אני במוד של חומרה, אז בכלל, מה שחומרה נותנת לי זה מה שאני משתמש. יפה, אז בואו נראה את רסיבר. רסיבר, מה יש לנו כאן? שלב ראשון, אני מפעיל מש פילטר, מקבל דגימות מתוך המש פילטר, קורא לזה RxIQ מש פילטר, וזה נכנס לאלגוריתם של סינכרוניזציה. יפה. עכשיו, פה יש לנו ככה. האלגוריתם מקבל את, את הסיגנל הזה, שהוא oversampled, מה שלב ראשון הוא עושה איתו? הוא עושה time synchronization או sampling, איפה, איפה דוגמים. אז יש פונקציה של time synchronization שאתם תצטרכו לרשום אותה, ואני עוד מעט אראה מה, מה בעצם עושה, אבל זה פונקציה שאני לא אראה אותה אבל, ואתם תצטרכו לרשום אותה. מה שהיא מחזירה, אבל היא מחזירה את ה-time shift, כמה אני צריך להזיז את ה... סיגנל oversampled לפני שאני עושה לו downsampling. אז הוא מוזיל את, ה, את השיפט הזה ואני בעצם מוריד את הדגימות המיותרות מסיגנל שיוצא ממש פילטר ועושה downsampling. יפה. עכשיו מה אחר כך אני עושה? אני עושה frame synchronization. frame synchronization, בוא נעבור לזה דווקא. אוקיי, אז מה יש לנו ב-frame synchronization? למעשה פה זה כבר רץ על סימבולים עצמם, על, בוא נגיד אם זה PPSK אז זה BPSK עם רעש והכל, כן. אז איך זה עובד? אני מגדיר איזשהו אינדקס, אוקיי, שאיתו אני רץ על הסדרה שלי, על כל הסדרה שנקלטה לי, והאינדקס הזה מגדיר לי איזשהו חלון. כלומר, אני לוקח את הסיגנל של, שנקלט לי בזמן, זה הסיגנל הזה, אומר, קח את הסיגנל הזה, החל מנקודה הזאת, ולפי אינדקסים הבאים. אורך של הפריאמבל בעצם. עכשיו, בריצה הבאה של פור, המשפר הזה ישתנה, אז כל החלון בעצם יזוז. והחלון הזה, לחלון של דגימות, אז אני קורא relevant samples. אוקיי? עכשיו, אני רוצה להתייחס פה לנושא ש... זה שאנחנו, יש לנו את כל הפריים לעיבוד בו זמנית, יש בזה יתרון גדול מאוד, להבדיל ממערכות שעובדות real time. להם אין את האפשרות לקחת ולבדוק את כל האפשרויות ולבחור את האפשרות הכי טובה, אלא הם צריכים לעשות את ההחלטה הזאת תוך כדי הקליטה. זה מה שאנחנו לא עושים פה. אז שוב, יש לי את החלון הזה של דגימות, שזה בעצם אמור להכיל פריאמבל, באיזשהו שלב כאשר אינדקס יהיה מתאים. אז זה יכיל פריאמבל, מה אני עושה עם החלון הזה? אני מחלק אותו בשתיים. למה בשתיים? כי אני משתמש, אני יודע שהפריאמבל שלי הוא בנוי מסדרות מחזוריות, אם אני אחלק אותו בשתיים, אני בעצם אקבל שתי סדרות שהן בדיוק אותו דבר, אותו דבר. ואני מחפש את הקורלציה בין שתי סדרות האלה, זה סדרה אחת, סדרה שנייה, מחפש את הקורלציה ביניהם, איך מחפשים קורלציה הכי פשוט, לוקחים סדרה כפול צמוד של, כאילו, צמוד של סדרה ראשונה, כפול, סליחה, תיקון, פה אני מחפש את הספק שלה, של הסדרות האלה, ספק, בוא נגיד, סוג של הספק ממוצע, כי זה הספק של סדרה ראשונה, זה הספק של שנייה, אני מכפיל ביניהם ועושה שורש, זה מין ממוצע
גיאומטרי. בעצם משהו משקף אספקט, אוקיי? ועכשיו זה הקטע של קורלציה. אז הקורלציה, איך אני מחשב? אני לוקח את הסדרה הראשונה, עושה צמוד עליה, לוקח את הסדרה השנייה ומכפיל אותם element wise. אבל בגלל שזה וקטורים, ווקטור ראשון זה וקטור שורה, וקטור שני זה עמודה, אז בעצם זה הכפלה, element wise וסכום. אז זה בדיוק זה. זה כל היופי של MATLAB, הוא יכול לעשות זה מאוד בפשטות. ומחלק בפאוור שחישבתי מקודם. כן? עכשיו את כל החישוב הזה של קורלציה אני עושה רק בתנאי שהפאוור הוא בכלל עובר איזשהו סף. למה אני עושה את זה? כי אם יש לי סיגנל שהוא קרוב לאפס, אז יש מצב שקורלציה מאוד טובה בסיגנל הזה. כלומר, נגיד אפס אני עושה קורלציה, או יש לי משהו מאוד נמוך, הוא יכול לתת לי פתאום פיק של קורלציה, אבל יכול להיות שאין לו בכלל הספק. לכן אני עושה את החישוב של קורלציה רק בתנאי שבכלל יש לי הספק במערכת. אז זה התנאי, זה תנאי פרקטי. אפשר להוריד את זה ולראות מה קורה. בלי זה וזה לא עובד טוב, זה נותן לי פיקים יותר. אוקיי. עכשיו מה אני עושה? אחר כך, אחרי שעשיתי את החישוב של קורלציה, בכל הסמפל הזה, אני עברתי על כל הפריים הנקלט שלי וחישבתי את הקורלציה, עכשיו יש לי סדרה כזאת, אני אחפש מקסימום של הסדרה הזאת, והאינדקס, אינדקס של שנותן את המקסימום, אני אומר אוקיי, פה מתחיל הפקט. אוקיי? חוץ מזה יש פה איזושהי פונקציה שמציירת את הקורלציה וגם את הפאוור, ואתם תראו את זה, אני עוד מעט אריץ את זה ואתם תראו את זה. יפה. עכשיו עוד פונקציה, בואו נחזור רגע לסינכרוניזציה, נבין איפה אנחנו עומדים. אז דיברנו, הנה, זה הפונקציה הראשית של סינכרוניזיישן, כן? אנחנו הגענו לשלב הזה, החזרנו את כאילו הפונקציה הזאת של frame synchronization החזירה לנו את האינדקס ההתחלתי איפה שהפאקט מתחיל. אני לוקח עכשיו את סדרת סימבולים שהייתה לי אחרי דאון סמפלינג, ממנו גוזר את הפאקט, זה זה. עכשיו יש לי את הפאקט, פאקט שאני צריך לאבד אותו, אז אני צריך לטפל בנושא של frequency offset, זה החלק הזה. אז פה אני קורא לפונקציה שנקראת FOE, frequency offset estimation. בואו נעבור עליה. אוקיי, אז רק שנייה בואו נראה מה היא מקבלת לפני זה. אז הפונקציה הזאת של FOE מקבלת preamble. איך אני יודע איפה preamble מתחיל? אני כבר יודע איפה packet מתחיל. אז אם אני לוקח דגימה מראשונה עד האורך של preamble, זה בעצם preamble שנקלט. ואותו אני שולח ל-FOE, ל-frequency offset estimation. עכשיו, מה אני עושה איתו? אני מחשב ככה, אני צריך לחשב את הפיקים בין כל שתי מחזורים של training sequence. נניח שאני משתמש ב-training sequence באורך 11, וסך הכל בפריאמבל שלי מתחיל נכנס 10 חזרות כאלה. אז בהתחלה אני לוקח 11 דגימות ראשונות, כאילו מ-0 עד, מ-1 עד 11 ומ-12 עד 22. זה סיקוונס 1, סיקוונס 2. חפש קורלציה ביניהם ובעצם מגלה פיק. יש לי פיק. את הפיק הזה אני שומע. אחר כך אני הולך, מסתכל על קורלציה בין סדרה שמתחילה מ-22 ומסדרה שמתחילה מ-33. זה פיק שני, וכך הלאה. אז יש לי פה 9 פיקים כאלה. עכשיו מה אני עושה איתם? אני אסתכל על הפאזה שלהם, כי לפי פאזה אני יכול לשרך את הפריקוונסי אופסט. ואני מחפש, אז חישבתי, זה הפונקציה הזאת מחזירה לי את הפאזה. Unwrap זה אומר שזה דואג שלא יהיה
שהמטלב לא יעשה קיפולים אם זה לא יעשה קפיצות אם זה מינוס פאי עד פאי, שזה יישאר בין מינוס פאי עד פאי, נגיד ככה. ואני אחפש, אני מחלק את זה באורך של סדרה. אז עכשיו מה שאמרתי, נגיד היה 11. אז קיבלתי את ה... קיבלתי את ה-frequency offset, אבל בכל אחד מהפיקים שורך. עכשיו, בגלל שיש לי הרבה פיקים כאלה, אני יכול לעשות מיצוע, כלומר, אני יכול לעשות... תראית את מספיק לפיק אחד, אבל יש לי כמה כאלה. אז אני יכול לעשות מיצוע לשירוכים שלהם ולקבל רק תוצאה יותר טובה. אז זה מה שאני עושה פה. עושה מיצוע. אז זה frequency offset שאותו אני מחזיר. יפה. מה שאני עוד מצייר פה זה את ההתנהגות של הפיקים, או בעצם מה עם כל אחד מהם שערך כפונקציה של מספר הפיק. אתם תראו את הפלוט הזה. וגם כן אני שומר את, את כל הפאזות של הפיקים לדיבאגינג. יופי. נחזור להתחלה. עכשיו, יש לי את ה-frequency offset estimation. איך אני מתקן אותו? אני לוקח, מכפיל את הסדרה שלי באקספוננט מינוס J, מינוס J, frequency offset כפול, כאילו, סדרה באורך אינדקסים באורך הסדרה שלי. זה בעצם אין. אוקיי, הלאה, מה אני צריך עוד לעשות פה? אני צריך עוד לתקן את הערוץ. אז איך אני יכול לתקן את הערוץ? אז פה אני משתמש בשיטה... אני קודם כל מניח שהערוץ פה פלט, כלומר זה מספר בלבד. כי אם זה לא מספר, זה צריך להפעיל איזשהו פילטר, איזשהו אקוולייזר. אז אני מניח שזה רק מספר, קומפלקס שאני צריך לשרך אותו. אז איך אני יכול לעשות את זה? אני לוקח את הפריאמבל, שוב אני פונה לאינדקסים של פריאמבל, אני יודע מה הייתי צריך לקלוט. הייתי צריך לקלוט את ה-symbol preamble, וזה מה שקלטתי. עכשיו, אם אני עושה קורלציה בין מה שקלטתי למה שהייתי אמור לקלוט, ומחלק גם באנרגיה של הפריאמבל המקורי, אני יכול בעצם לשרך את הערוץ. עכשיו אני לוקח את הסדרה של, של אחרי frequency offset correction, מחלק בערוץ, מקבל את הסימבולים. את הסימבולים האלה, עם הסימבולים האלה אני יכול ללכת כבר ל-decision device. אוקיי? ויש פה עוד כמה דברים שאני שומר לדיבאגינג. בואו נחזור, אז מה הפונקציה הזאת מחזירה? synchronization? מחזירה את הסיגנל הזה. הנה, הוא חוזר, חוזר ל-receiver. זה IQ symbols. עכשיו, תיאורטית, הסימבולים האלה היו אמורים ללכת ל-decision device, אבל זה לא המטרה של המעבדה הזאת, לכן אני אפילו לא מפעיל את הפונקציות האלה. לא מעניין אותי ביצועי בר כאלה, ובר וסר וכאלה פה. אז לכן, מה שאני בעצם רוצה רק, בסוף, עם הסדרה הזאת, אני רוצה לצייר את זה. איך הקונסטלציות נראות בסוף. וזה מה שעושה Result Analyzer. אתם, בואו נפתח בקצרה, נראה מה זה מצייר. אז זה מצייר את הגרפים במישור הזמן, מצייר את הקונסטלציות, מצייר ומדפיס לי קצת נתונים, כמו מה ה-frequency offset שמשורך, מה ה-timing offset שמשורך. אז זה בעצם הקוד. בואו ננסה להריץ ונראה איזה גרפים זה נותן. אוקיי, אז הנה הרצנו. גרף ראשון. זה נותן לי את הנקודות קונסטלציה שקראתי אחרי כל התיקונים כמובן. זה סנאר יחסית גבוה. הנקודות אדומות זה מה שהיה אמור לקלט, כחול זה מה שנקלט. נקודות ירוקות זה סדרות BBSK של... של training sequence. אתם רואים, זה יתיישב מאוד טוב על אחד ומינוס אחד. יאללה, זה גרף שאתם מכירים, זה משקף את העוד במישור הזמן. היסטוריה. אוקיי. זה הגרף שמשקף את הפאזה, או בעצם יותר נכון, זה משקף את ה-frequency offset שמשורך בכל אחד מהפיקים. אני שלחתי 10 מחזורים של
training sequence. בין כל שתיים אני יכול לשרך frequency offset, אז זה השערוך הזה. יש פה 9 שערוכים כאלה, אתם רואים שזה נע סביב מינוס 1, סליחה מינוס 0, 1. כשעושים ייצור אז מקבלים כמעט 0-1, זה מה הנה זה גם מה שהאלגוריתם, מה שהמטלאב נותן. גם בגלל שזה סנאר טוב, אז גם אם היינו מסתפקים בפיק אחד זה היה די טוב, כי התנודות פה מאוד קטנות. אוקיי, עכשיו מה זה הגרף הזה? זה גרף שמתייחס ל-frame synchronization. אז איך שאמרנו, frame synchronization הוא מחפש פיק בודד בין שתי סדרות מוזריות, כלומר לוקח, נגיד יש לי 10 סדרות, הוא קורא 5 סדרות ראשונות זה סדרה 1, 5 סדרות אחריה זה סדרה שנייה, עושה קורלציה ביניהם ומחפש כאילו קורלציה ביניהם ומוצא פיק דווקא בסביבות הסימבול ה-100, זה הפיק, וזה הפיק שהוא מחזיר בוא נגיד לרסיבר, שמפה מתחיל הפריים. וזה הפאוור דרך אגב. כן, מה שדאגתי שם בתנאי שהסברתי, שאם הפאוור מאוד נמוך, משהו נגיד כזה, אז שגם אם יהיה פה פיק אני אתעלם ממנו. אני פשוט לא מחשב אותו בעצם. אוקיי. עכשיו מה זה? זה ה-timing synchronization. אז ב-timing synchronization אנחנו, יש לנו כמה היפותזות, יש לנו את ה... בוא נגיד K אפשרויות, K כמספר ה-oversampling, שבמקרה שלנו זה 8, אני מחפש את האנרגיה, אני מחפש את הנקודה שהיא נותנת לי מקסימום אנרגיה. בוא נסתכל, פה היה לי, הייתי יכול לדגום בנקודה שהיא מתייחסת כאילו לאפס, אז הייתי מקבל מעט אנרגיה, וכדי למקסם את האנרגיה אני צריך לדגום בנקודה חמישית, חמישית והלאה, כאילו במחזורים של חמישית, אחר קפיצה של 8-13, אחר קפיצה של 8, כאן זה 21 וכך הלאה. אז פה זה ה-time shift האופטימלי וזה מה שה-training, timing, timing recovery מחזיר. וזה הפונקציה שאתם תדרשו לרשום, שתוציא את הגרף הזה וגם את המקסימום שלא תוציא כפרמטר. זהו, אז תודה לך. סיים בזה.